יתברך השתדל לבאר את הפתח אליהו בניקוד שלו בכמה דברים שבעזרת השם יתברך כפי מה שביררנו בסייעתא דשמיא. לשים לב, זה גם עניינים שקשורים לאלו מלרע וגם לניקוד. איך צריך לבטאות ארמית לפי הדרך שנהגו בה אבותינו ורבותינו הספרדים, לידות המזרח המדקדקים. זה נוגע, זה כמו שזה זוהר, זה נוגע לארמית בכלל, גם לארמית של התרגום אונקלוס וגם לארמית של הזוהר הקדוש. הדברים ביניהם הם מאוד מאוד קשורים אחד בשני בעיקר, בגלל שהתרגום אונקלוס הוא שייך לארץ ישראל, הארמי ארץ ישראלי, וגם הזוהר הקדוש, זה החכמים שהוא בזמן רבי שמעון בר יוחאי, הם היו בארמית של ארץ ישראל ולא הארמית הבבלית, אז לכן הניקוד שלהם הוא מאוד זהה. צורת הביטוי, גם הכל, הדרך שלהם הייתה מאוד זהה. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, כוננהו, לא כוננהו, כוננהו, כן. שתי נונים, גם אחרי שווה, אחרי תנועה גדולה זה הכל, זה החולם, אז ודאי שזה לכולי עלמא פה, זה שוונה שהוא נוטה לפתח, כוננה עלינו, כוננהו. פתח אליהו הנביא, זכור לטוב ואמר, פתח אליהו, אליהו, י' דחושה בדרש חזק, לא אליהו, כלומר אליהו הנביא, אליהו, אליהו. זה דגש שהוא דגש תבניתי, זה דגש שהוא משורש המילה, הוא תבנית של המילה, אליהו, לא אלי ויהו, אלא אליהו, זה י' דגושה, זה י' אחת דגושה. הנביא, הנביא זה גם דגש, נון, זכור לטוב ואמר, ריבון עלמין, עלמין ולא עלמין, כן, עלמין, עלם ולעלמי עלמיה. אנחנו בארמית לא עושים את הכללים של לשון הקודש, אחרי תנועה גדולה, קמץ, יש מנה. בדרך כלל בארמית זה לא כך, חוץ ממילים מסוימות שהלשון והמשקל של המילה מחייב להניע את השוואה, אז אנחנו מניעים אותה, אבל כאן ריבון עלמין, אנחנו מניחים אותה, כן? כי היא בת לשון הקודש, אין לה את כל הכללים של לשון הקודש, לכן היא משונה. ריבון עלמין דאנט הוא חד ואליו יחושבן, אנט הוא עילה, על כל עילאים, סתימה, על כל סתימין, את מה חשבה תפי סבך כלל, אנט הוא דאפקט, לא דאפקת, דאפקט, שהוצאת, 10 תיקונין, 10 ולא 10, כי 10 זה לשון הקודש, 10 זה ארמית. הארמית תמיד נוטה לאותיות שמפותחות בפתח, כן, 10. ואנחנו בלשון הקודש אומרים 10, שניהם בסגול וגם מלאלה, 10, 10. זה הבדל ברור, כן? 10 תיקונין וקרנן, או קרינן או קרנן, אפשר להגיד את זה גם בחיריק וגם בצרע, זה משתנה, אפשר להגיד גם וגם. וקרנן, 10 ספירן, להנהגה ועון עלמין סתי מן דלה התגליין ועלמין די התגליין, ובואו נתכסיית מביני נשה, ואנתו דקשיר לא נמייחד, לא נוברים דאנט מלראו, מלראו, נראיתי שמנקדים הרבה את הזוהר וכל מיני ספרים, עכשיו היה לא של רבי שמעון, ראינו הרבה בזוהר את המילה לראו, לראו, אז הרבה כותבו שם לרו, בחולם הוואו, וזה לא נכון. לראו זה בפנים, בר ולרב. לראו זה לא לרו, לגווה, יש לגווה, זה לתוכו, לגו זה בפנים. וזה בא עם א', האלף מורה בין הג' לו' לראו, שזה קמץ. לא כמו שכתבו לראו, כן. כמו שכתבו לגו, בלי א', אז אסור, בגלל שזה א', חשבו לגו. אם זה לגו, זה בסוף נהיה לגו, כן? אז לכן אנחנו לא משחקים פה בלגו, אנחנו פה מדברים על ארמית יותר ברורה, יותר מקורית, שזה לראו. אז גם שכתוב בגמרא בגו, זה גם הכוונה? אין דבר כזה לגו, לראו, גם בארמית, גם בגמרא, בכל המקומות, לראו ולבר, כן? לא לרו ולבר. לראו ולבר, זה אותו משקל, לראו ולבר. אם זה פתח שוונח או קמץ שוונח בסוף, אותו משקל. יש לנו גם את האלף, האלף מורה שזה קמץ. כל מאן דאפרש אחד מן חבריהם מאילן 10 יתחשיב לכאילו, הפריש בך כאילו, ולא כאילו.
כן? כאילו, למה יש לנו דגש בלמד? הדגשות מקשה את זה ללמטה, זה מלרע. ואילן עשר ספירן, אינו אזלין כסדרן. אפשר להגיד אזלין, אפשר להגיד אזלין. אין בשבעים האלה בארמית את כל ההקפדה, אם אני מניע את זה או לא. רק במקום שיש הכרח אנחנו מניעים. אז תגיד אזלין או אזלין, היינו הך. לפי המנחת שי, אין תנועת גדולה בשביל, לא? לגבי הארמית אתה מדבר. ככה משמע מהלשון של הארמית. גם אנחנו רואים, יש לזה הוכחות הרבה, הרי כל המקורות של הדקדוק של הארמית, אם נקרא לזה דקדוק, הרי זה לא בדיוק דקדוק, זה צורת הלשון של הארמית. הדקדוק הוא בדרך כלל בלשון הקודש, לגבינו, לגבי הארמית צריך לדעת את צורת השפה הפשוטה שלה. לדעת לקרוא אותה, כי זה תרגום, זה ביאור, זה לא תדקדק בביאור, תדקדק בעצם הלשון. אז אנחנו צריכים לקרוא אותו נכון. אז לכן, פה בעניין הזה אנחנו רואים שזה, שאמרנו לגבי המילה הזאת, כן? איפה היינו? אזלין, אזלין זה היינו הך, אין פה הבדל, גם משמעות ודאי שאין הבדל, וגם אזלין, בפרט שבכלל כל מי ששמע את הזקנים יודע שיש מעמיד באזלין, זה לא בגלל שזה מעמיד של שבנה. הרבה מילים בארמיות, היו אומרים אותם בגובה, היו אומרים את זה במילאל, אזלין, כן? דווקין, יש כל מיני, היו אומרים את זה כך, בצורה כזאת, זה לאו דווקא מחייב שזה שבנה אחריו. אחד אריך ואחד חסר ואחד בינוני, ואנתו דנהיר לו נדמן דנהיר לך לעילה, לא לעילה, לעילה, לעילה מן כל ברכתה, לעילה למעלה, לא לעילה. ולא לטאטה, בדיוק, לעילה מלעיל, לטאטה מלרע, כמו המשמעות של המילה עצמה. אפילו שהלמד גושה בליל? למה היא דגושה? היא דגושה בגלל שהיא מליל. אם הייתי אומר, הרי צריך להיות לפי הכלל, עילה, עין, צרה, תנועה גדולה, מרפא אחריו את האות. כשזה תנועה גדולה. אז איך אני מדגיש? אנחנו נראה את זה בעוד כמה מילים, שבגלל שזה מלעיל, והעברה מותאמת בעין, זה מפריד לנו את העין מהלמד, והלמד חוזרת להיות גושה כמשפטה. לעילה מן כל ברכתה, לעילה ולא לטאטה. כן, ולא מכל סטרה, לבושין תקנת לון, לא תקנת לון, אלא תקנת לון, תיקנת להם. דמיני הוא פרחין או פרחין, פרחין או פרחין. אני תמיד אתב אגיד לכם את זה בשבא נח, כי זה יותר קל בארמית להגיד את זה בצורה פרחין, לא פרחין. אז גם נעשה את השבא כמו החיריק, כי זה אחר כך יש לנו חד בחיריק. פרחין יש מתאים, זה נהיה מצומצם. צריך, יפה, פרחין, יפה מאוד. תפארת הלשון בארמית יותר חשובה מתפארת מעניין המשמעות. פרחין נשמתין לבני נשה וחמה גופין תקנת לון להתקריאו גופה לרבה לבושין דמחסין עליהון. הרבה קוראים דמחסיין עליהון. לבושים דמחסין עליהון, לבושים שמכסים עליהם, לא שמכוסים עליהם. מכסיין זה מכוס... כן? יש מכסה ויש מכוסה. זה לבושים דמחסין עליהון, מכסים עליהם. והתקריאו בתיקון עד החסד דרועה ימינה גבורה דרועה שמאלה. אתם רואים שמאלה? למה יש לנו פה א'? אם, כן, בגלל שזה בקמץ, אנחנו רואים שהקמץ מוריד איתו את האלף, תנועה כבדה, שמאלה, מלרע, אותו דבר. תפארת, גופה, נסח והוד, תרן, שוקין. יסוד סיומה דגופה, אות ברית קודש, מלכות פה. תורה שבעל פה, קרינן לה, קרינן לה. ולמה זה קרינן? קרינן בדגש. כי אמרנו בגלל שקרינן זה לא מלרע, זה קרינן מלעיל. אז העברה המותאמת ברש מפרידה לנו את התנועה לבין הנון, והנון חוזרת להיות דגושה כמו שראינו לגבי המילה לעילה. כן? קרינן, לעילה. אלה הן תיבות מלעיליות. צירה או חיריק? גם אם זה צירה וגם אם זה חיריק, זה חיריק מלא. חיריק מלא תנועה גדולה, זה כן צריך להרפות. אנחנו רואים שכאן אנחנו רואים קרינן, העברה מותאמת ברש, כמו טעם, זה מפריד וזה חוזר להיות הנון, דגש חזק. מה צריך להגיד לשם קרינן? קרינן, כן. בחיריק? חיריק, אמרתי שאפשר לקרוא את זה בין בחיריק, בין בצירה, זה לא משנה. צירה וחיריק מתחלפות בלשון הקודש, גם בכתוב.
תורה שבעל פה קרינן לה, חוכמה מוחאיהי מחשבה מלראו, בינה ליבה ובה, הלב מבין, מעל אילן תרן כתיב. יש אומרים כתיב ויש אומרים כתיב. אתם אומרים כתיב, הכף בפתח. בין כך או בין כך שנותן לפתח, כי למדנו שהשוואה הנער נותן לפתח. תרן כתיב. הנסתרות אדוני אלוהינו, כתר עליון הוא כתר מלכות, או הוא כתר מלכות, כן? שעושה פה את החתר בגלל שזה הביא בבגד כפת. ועלה יתמר מגיד, יש אומרים יתאמר, נכון, אחינו אתם אומרים עלה יתאמר, או יתמר או יתאמר, אבל לא יתמר, יתמר. יתמר זה מחולק, ית זה יש, מר, יתמר יש חכם, מר חכם. יתמר זה יתאמר, זה נאמר, זאת אומרת יתאמר. מור, לא מר. נכון. למור, לא למר. מר זה למעשה, מר זה למעשה, לפי נדמת על מר שזה אדון, או חכם הכוונה, זה נהיה באמת בקמץ. מה קרה? בגלל שהקמץ נהיה פתח, עשו את זה פתח בארץ, הפכו את המר למר, ואז זה נהיה מר. כן, דבר מר. ואז אמרו, בשביל מה זה יהיה מר? שיהיה מור, שיהיה בכל המור, מור הוא קציעה ושיבולת נר. זה לא מור ולא מר, זה מר, מרי, בקמץ. אז ברגע שאנחנו עושים את הדקדוק, לא צריכים פעם להיות מר ולפעם להיות מור, ופעם להיות ממורמרים. לא צריכים את כל הבלגן הזה. חן למור, חן למור. אני אומר למור ולא עובר למר. אני אומר למור. כן. מתעכב, למר. כמה חשוב הניקוד. כל חוכמת הניקוד שלנו בעם ישראל זה בזכות בעלי המסורה זה טבריה. זה בזכות, הם ניקדו לנו את כל המסורה. שיקול ד'. לא, הם לא יהיו בשיקול ד'. כן. זה יותר באזור הטיילת, לצערנו הרב, אתה מבין? היום, של היום. כן, אז הוא אומר, כתר עליון יום כתר מלכות בעלי יתמר מגיד מראשית אחרית, ואיהו, לא ואיהו, ואיהו. למה? זה תנועה גדולה, אז תנועה גדולה היא עולה בארמית, והיא גם בלשון הקודש, ואיהו. קר כפתא דתפילה מלא ראוי הוא אות יוד, אות ה', אות וואו, אות ה'. אנחנו נהגים להגיד אות בין כל אות ואות בשמות השם. אות יוד, אות ה'. למה? כי אם נגיד את שמות, שתי אות יותר ראשונות זה גם שם השם. אז אות יוד, אות ה'. המילה אות היא מפסיקה בין היוד לאות ה'. שלא יהיה לנו צירוף של אות יוד. כי לפי הקבלה יש בזה גם בעיה של אמירת שמות בצורה כזאת. אפילו שלפי הפשט לא משמע שיש בזה בעיה. אות וואו, אות ה'. כדי להפריד את השמות, את השם המפורש. ראיתי אות כ', אות ו', אות כ', למה? יש כאלה עשו כ'. אם אתה אומר אות יוד כ' ו' כ', אז אתה משנה את האות מה לכ', ואז זה שינוי, אבל במקום תגיד את האות עצמה האמיתית, ותפריד, זה היה נכון, למה צריך לשנות את המשמעות? דאיהו לחסלות, יהו שקיו, דאי לנה בדרועוי וענפוי, למה וענפוי? ענפוי, שואה מרחף, ענפה וריבוי, ענפוי, כמו דרככם, ענפיכם, ענפוי. זה כנף של מלאך, לא? מה? ענפוי. ענפוי זה ענפים, זרועות וענפים. כמה יד ישקל אילנה ויתרבה בהוא שקיו. שקיו, לא שקיו, שקיו. ריבון העלמין תועילת העילות וסיבת הסיבות. יש פה הרבה דגש חזק. עילת העילות וסיבת הסיבות. ישקל אילנה בהוא נביעו, לא נביעו. ההוא נביעו. תנועה גדולה. והוא נביעו, איהו כנשמתה לגופה, דאיהי חיים לגופה, ובאכלת דמיון, פרט דיוקנה מכל מה דלרב ולבר ובראת השמיה והרעה. והפקט מנהון שמשה בסהרה וכוכביה ומזלה. שמתם לב, וכוכביה, הוא לא כתב וכוכביה, עשה פה שוונח בכף השנייה, וכוכביה. נכון? אחרי חולם צריך להיות בלשון הקודש שוונה, כי זו תנועה גדולה חולם, וכוכביה, איפה שלא מוכרח להניע לפי משקל המילה לא מניעים, וכוכביה, זהו. אז אנחנו רואים שהכלל הוא פשוט, כן? ובלעה אילנין ושעים ורנתה דעדן ועסבין וחוואן ועופין ונונין ועירין ובני נשב.
להשתמודע בהון עילאין, ואיך יתנהגון בהון עילאין ותתאין, ואיך ישתמודע על מעילאי ותתאין. ולעת לידע בך כלל ובר מנך. לעת יחודה בעילאי ותתאין, ואל תשתמודע אדון, ואל תשתמודע אדון על קולה, לא על קולה, על קולה, לא קולה שאנחנו שותים, זה בקוף, כן? על קולה. למה קולה? רואים הדגש בלמד? כי זה מלעיל. קולה, אם זה היה מלירה זה היה קולה. אלא שאנחנו עושים את העברה המותאמת בכף, אז יש לנו הפרדה ביניהם ללמד, אז הלמד חוזרת להיות דגש. קולה. אנטו שליט על קולה. בריך שמי יש לנו הרבה קולה, קולה, מה הוא שם? זה אמר מלעיל? כי זה מלעיל המילה. לכל ספר כל אחד את לשם ידיעה, לא ידיעה, ידיעה זה בשון הקודש ידיעה, ידיעה דבר, ידיעה, שם ידוע, ידיעה. ובואו התקריאו מלאך הים, ואנט לית לך שם ידיעה, דאנטו ממלא כל שם ההנמי, אנטו שלימו דחול להו, שלימו דחול להו, לא שלימו, שלימו השלמות של הכל. ואחד אנט תסתלק מנהו נשתארו כולהו שמהן כגופה בלה נשמיתה. אנט חכים ולהו בחוכמה ידיעה, אנט הוא מבין ולא מבינה ידיעה, לא חוכמה ידועה ולא מבינה ידועה. לעת לך אתר ידיעה, אלא, לא אלא, אלא. למה אנחנו אומרים אלא? כאן זה לא בגלל שזה לא מילה, כאן זה בגלל שהסגול תנועה קטנה, אז למה תתדגש? אלא, לא אומרים אלא, אלא זה שם, אלא. אלא להשתמוד דעה תוקפך וחלך יבנה נשאו לחזה לא נכתני רעה אלמה בדינה וברחמת דאינון צדק ומשפט כפומו והדהון דבנה נשא דנאי הוא גבורה משפט עמודה דאמצעיתה אמצעיתה ולא אמצעיתה אמצעיתה זה האמצעית שלה לשון העברית אמצעיתה זה אמצע אמצע לא אמצע אמצע זה מלרה אבל בארמית אמצעיתה זה מלעיל צדק מלכותה קדישה מוזן לצדק תרן צמחי קשות הן צדק עוד בלת כל הלאחזייך יתנאי רעל מה אבל אליו דאיתך צדק ידיעה דאיהודין ולא משפט ידיעה דאיהו רחמי ולא בכל אילל מידות כלל. הצבעתי את הרעיון, אם יש קמץ לפני א' זה ידיעה, אמצעיתה כאילו זה קרא עדיף. נכון, זה נוגע בעניין, אמת. זה מורה על צורת העברה של המילה. אז ככה אפשר לזכור את זה. אבל גם אם לא היה א', אם נגיד ידיעה, י' ד' י' עין, בלי א', זה בלי א' בסוף. ידיעה, זה פתח גנובה, זה לא ידיעה, אתה לא עושה את הפתח בעין, ידיעה. קמץ. כן, משפט ידיעה, היינו אח, זה היינו אח, ידיעה, משפט ידוע. זה אותו עניין, בגלל שזה בא באמצע החיבור, זה עדיין לא בסוף משפט, זה בא עם א'. אם זה היה בא בסוף משפט ידיעה, זה היה בלי א'. قوم ربي شمال ميتحدش الملين على يدك دار شو تاي تخلي غلا انا زين تمرين على يدك مد لايت يهيب لشو اللي غلا شو مبرنا شعد كيعان قام ربي شمعون פתח ואמר נגיד את הפסוק הוא לא שלם כי מקום שכתוב וגו בסוף באמצע הפסוק יראה וגו זה כוונה וגומר הכוונה וגומר אומר לך הסידור אתה צריך לגמור את הפסוק למה לא כותבים פסוק שלם? כיוון שבמקור בזוהר לא כותבים במדרשים ובגמרא לא כותבים פסוקים שלמים מפני קדושת הפסוקים שכותבים אותם רק על גבי הקלף בספר תורה פסוקים שלמים אז זה פיסקי, מה? וכולי זה במאמרים של חז"ל וכולי, כולו תגמור את כולו בעל פה אבל וגומר זה הכוונה היא על המקרא במקרא הפסוקים אומרים וגו וכו זה במאמרים ככה זה בכל התורה אז אומר בכלל, פתח והמלאך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד ככל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש יש פסק ההפרדה בין לכל לראש יש סידורים שהביאו את הפסוק בשלמותו עילאין שמעו כן מלאין אינו דמכין דחברון ורעיה מהמנה לא מהמנה התתער ומשנת חון הקיצור אלנו שוכני עפר אלנו צדיק הים
דהנון בסדרה דהית תמר בה, או דהית אמר בה, אני ישנה ולבי ערבלה ואינון מתים. ובכן דהית תמר בה בעון הקיצו ולעננו שוכני עפר. רעיה מהמנה אנט ואבא הנקיצו ולעננו להתערות דשכינתה. דהי ישנה וגלותה. דעת כען צדקיה כולהו דמכיל ושינתה וחורי הון. מיד יהבת, לא יהבת, יהבת שכינתה. יהבת זה ניתנת, יהבת זה נותנת. כן, מיד יהבת שכינתה, תלת קלין, לגבי רעיה מהמנה. וימלא, קום רעיה מהמנה, דהה עלך איתמר, כל דודי דופק, לגבי בארבעת וان דילה. וימה בהון בתחילי אחותי רעייתי יונתי תמתי, דהה תמע ונכבת ציון, לא יוסיף להגלותך של ראשי נמלטל. כאן אנחנו רואים של ראשי, פסוק בשיר השירי פרק הם, הרש דגושה בדגש חזק. של ראשי, אז זה רש שהיא כפולה. של ראשי, מכפילים אותה. אין הרבה רשים כאלה, כן, בתנ"ך, אין. של ראשי נמלטל מאי, נמלטל אלה, אמר קודשה וריחו, את חשבת? דמי יום עדית חרב ומקדושה דעלנה, לא דעלנה, דעלנה. ובתדלי ובעלנה בישובה, לה וכי דלעלנה, כל זמנה דען בגלותה, הרי לך סימנה של ראשי נמלטל, אות ה' שכינתה בגלותה, שלימודי לה, וחיים דילה איהו טל, ודא איהו, אות יוד, אות ה' אות ו', ואות ה' שכינתה דלה מחושבן טל, אלא אות יוד, אות ה' אות ו', לסליק וטואן, לחושבן טל, דאי מליה, לשכינתה, מן נביעו דכל מקורין עילאין מיד קם רעיה מהמנה ואבהן קדישין עימה. עד כאן רזדי יחודה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.